מה עשיתם לידיים? אני לא יודעת. מייקרוסופט היא ספקית ענן מובילה, בעצם אחד הגופים הכי מותקפים היום בעולם. אני מניח שהלכו ושאלו מנכ"לים, סמנכ"לים בתעשייה, מה הדבר שהכי מטריד אותם, ומה שהם ענו, האיום הסייברי. היא למדה על בשרה איך להגן, ממה היא מותקפת, ואת כל שיטות התקיפה שמקבלת עליה, ואותם היא מיישמת בכלים שלה ומעבירה הלאה ועוזרת למשתמשים שלה וללקוחות שלה ליישם גם בעבור עצמם. מייקרוסופט נמצאת בכל מקום, מנתחת מיליוני מתקפות סייבר בכל העולם. זה שאנחנו נוגעים בלקוחות ומדברים איתם ומתקשרים איתם וחווים את הכאבים שלהם, ובמקביל השיתוף פעולה המלא שלנו עם מחקר ופיתוח שיושבים ממש פה בארץ, אנחנו בעצם יכולים לדייק את הפיצ'רים, להוסיף אופציות שבעצם כואבות ללקוחות שלנו ואם לעשות את ההתאמות המיוחדות. יש לנו המון המון מוצרים, בסדר, אני מאוהב בכולם. כל הנושא של הגנה על ממשלות והגנה על ממש על ברמה של מדינה, זה תחום שמייקרוסופט משקיעה בו הרבה מאוד משאבים, ואנחנו רואים איך מייקרוסופט מותחת את הפתרונות שלה כדי להתאים באמת לסקיילים של מדינה. יש מוצר אחד שנקרא Defender for Cloud Apps. בעצם כל ארגון ממוצע משתמש מעל 1,000 אפליקציות שונות בארגון, ומנסים לתת לארגון כל הזמן להבין מה רמת הסקיוריטי לבל של כל אחת ואחת מהאפליקציות. אפילו מתואמים. בנוסף לזה שהיא מפתחת בעצמה, היא גם רוכשת חברות אחרות. היא רכשה חברה בשם סייבריקס, שמתמקדת בעולמות ה-OT. והמוצר הזה אמור להגן על כל תהליכי הבקרה והייצור של מוצרים, לדוגמה חשמל, מים. ישנם תחומים נוספים שמייקרוסופט נכנסת אליהם, בין אם זה אבטחת מידע ברמת כתיבת הקוד, Defender for DevOps, שמגן על צוותי הפיתוח בזמן כתיבת הקוד. זאת אומרת, הם לא צריכים לעשות שום דבר או לדעת משהו. הסוכן החכם שלנו שמותקן על מערכות כבר יכול לדווח בזמן אמת על כל פגיעות כלשהי בזמן כתיבת הקוד. פעם הסתכלנו על מתקפות, הן היו באזור אחד. המתקפה על רכיבי קצה, מתקפה על זהויות. היום מתקפות מתרחשות בהרבה מאוד אזורים בבת אחת, ובעצם האתגר הוא להבין שזו מתקפה אחת שמתרחשת בכמה אזורים במקביל, ולהגיב בצורה משולבת על הסיפור הזה. היום אנחנו מתחילים לראות יותר ויותר לקוחות, מעבירים את המידע לענן, ולפתע כל השליטה הזאת שהייתה להם במידע שלהם, ששייך להם, עובר לענן. ארגונים מבינים היום שהם חייבים להיות מוכנים לאירוע הבא. וההבנה הזאת שהוא יקרה, והשאלה היא מתי, אולי איך, אבל הוא בטוח יקרה, זאת הבנה מאוד חשובה שלקוחות קיבלו. תפיסת ההבטחה של מייקרוסופט היא מהצ'יפ, החומרה ועד מולטי קלאוד סולושן. והיכולות שלנו, המוצרים שלנו, יודעים לשלב ולהגן גם על שירותים שהם לוקליים וגם על שירותים שנמצאים בעננים. אז עולם הסייבר לחלוטין מתקדם לעולמות ה-AI, Machine Learning, אוטומציות. בהחלט, אנחנו רוצים להוריד את התלות בגורם האנושי בטיפול בתירועי סייבר. הסכנת הבטחה הכי גדולה, בעיניי, היא לחשוב שאין סכנה. הרבה מאוד חושבים, לי זה לא יקרה. אבל הפער בין המדינות האחרות וארגונים אחרים אליך, זה סך הכל כתובת או יעד של התוקף. הכי חמור בסופו של יום זה התוצאה של מה שקרה מאותה מתקפה. וזה בדיוק מה שאנחנו מנסים למנוע, את התוצאה בסופו של יום.